בשבוע שעבר פרסם האו"ם דוח חמור מאוד ואזהרה חמורה מאוד לגבי מצבם של בני המיעוט היזידי בעיראק. בין השאר דווח שנמשכים מעשי הטבח ביזידים ושכ3,000 נשים ונערות יזידיות עדיין מוחזקות בידי דאעש. שלום לעידן בריר. דוקטורנט להיסטוריה באוניברסיטת תל אביב ועמית מחקר בפורום לחשיבה אזורית. אתה עדיין קשר הדוק עם היזידים, נכון? נכון. מאז בעצם האירועים, עוד הרבה לפני זה, אבל באופן מאוד אינטנסיבי מאז האירועים באוגוסט 2014. מה אתה שומע מהם בזמן האחרון? המצב לא טוב. בעצם האירועים היו קצרים מאוד, צריך לומר את זה. האירועים היו עניין של שבועות בודדים, שבהם פלשו אנשי דאעש לסינג'אר, אחרי זה גם לעוד אזור יזידי נוסף, ממזרח למוסול דווקא, סינג'ארי ממערב למוסול. האירועים היו עניין של 3-4 שבועות, עד שרוב היזידים, רוב מכריע של היזידים חולצו, מי שכמובן לא שילם בחייו במהלך הפלישה, או נחטף. אבל מאז בעצם היזידים נמצאים במחנות פליטים, בעיקר בקורדיסטן העיראקית. אנחנו מדברים על סדר גודל של כ400,000 איש בקורדיסטן העיראקית, ועוד כמה עשרות אלפים בסוריה ובטורקיה. כשאין שום אופק לשחרור ויציאה מהמחנות הפליטים. אמנם סינג'אר שוחררה מאז בשתי פעימות, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אחת בדצמבר 2014 והשנייה בנובמבר 2015, אבל אין לאן לחזור. כלומר, סינג'אר עדיין היא חזית הקרב ועדיין מתחוללת לחימה עם דאעש, בעיקר בדרום רכס סינג'אר, והכוחות של דאעש נמצאים במרחק מאוד קרוב לעיירות היזידיות לשעבר. ואין שם ריבון בשטח למעשה. הרשויות הקורדיות טוענות שהן הריבון, אבל בעצם מדובר באזורי קרב, והריבונות שם היא דבר וירטואלי לחלוטין. אז למעשה אין באמת לאן לחזור ליזידים. אז הם תקועים לחלוטין במחנות הפליטים. כשאנחנו מדברים על זרם או שטף של כ500 איש שמנסים לעזוב את עיראק בכל שבוע. שככל שידוע לי לפחות זה מספרית, לפחות ביחס לגודל האוכלוסייה, זה משהו חסר תקדים. על מה מתבסס האו"ם בפרסום האחרון שלו על כך שיש מספר בלתי נתפס של 3,000 נשים ונערות יזידיות שעדיין מוחזקות? זה עוד מצב טוב בעצם, כי המספר הראשוני היה קרוב ל8,000. איפה הן מוחזקות? בהתחלה הן היו מוחזקות בשתי הערים הגדולות שכבש דאעש באזור הזה, במוסול ובתל אפר. אבל מאז הן פוזרו כבר בעצם בכל רחבי המזרח התיכון, בכל המקומות שיש לדאעש החזקה בהם. אנחנו מדברים על לוב, על סומליה, אפילו על אפגניסטן שמענו נשים יזידיות שנראו שם. כשאתה אומר פוזרו כשפחות מין. הן נמכרות כיום בשווקי העבדים שפתח הארגון הזה בכל השטחים שלו, הן נמכרות, הן שועבדו מההתחלה בעצם כחלק מהמבצע הגדול של דאעש, שהיה מדובר על הריגה של הגברים ושל המבוגרים, ושבייה של נשים וילדים. הנשים נשלחות כשפחות מין, או אם הן מבוגרות יותר כשפחות לעבודות בית, והילדים נשלחים למחנות אימון. אז אנחנו מדברים היום על סך הכל של בין 3,000 ל-4,000, המספרים קצת משתנים לפי הדיווחים השונים, לפי המדווחים השונים, אבל בין 3,000 ל-4,000 נשים וילדים שמוחזקים היום למטרות שונות אצל דאעש. הנשים כמעט כולן נסחרות כשפחות מין על כל פנים. אני רוצה להיזכר איתך באחת העדויות המצמררות מהתקופה האחרונה של נדיה מורד. בוא תזכיר לנו מי זאת נדיה. נדיה היא נערה, אישה צעירה מהכפר קוצ'ו בדרום אזור סינג'אר, בעצם הכפר הדרומי ביותר בחזית הדרומית של סינג'אר, שנתפס בימים הראשונים של הפלישה של דאעש שם. התושבים, בניגוד לכל התושבים האחרים שהצליחו להימלט אל ההר, תושבי הכפרים היזידים האחרים, התושבים שם נלכדו בתוך הכפר והוחזקו שבועיים תחת הבטחה של דאעש שלא יקרה להם שום דבר. בסופו של דבר לקחו אותם משם במסעיות ועשו בהם משהו שאין לי שם אחר טוב יותר חוץ מאקציה. הפרדת הנשים מהגברים, נשים וילדים מהגברים ומהמבוגרים. כל הגברים והמבוגרים נלקחו לבור מוות ונטבחו בו. אנחנו מדברים על כ3,000 הרוגים, וכ500 נשים מהכפר נשבו יחד עם ילדיהם, חלקן היו הרות, ובעצם נלקחו למוסול, שם הם נמכרו כשפחות. נדיה מורד הייתה אחת הנשים האלה, היא בעצם מתארת בעדויות שלה מאז שוחררה, היא שוחררה בעצם, היא ברחה למעשה מהשבי אחרי 9 ימים, והיא מסתובבת מאז, אחרי איזשהו טיפול שיקומי שהיא עברה בגרמניה, היא מסתובבת בעולם ומנסה לספר את הסיפור. אז הנה. בעיקר בארצות ערב. בוא הנה ברשותך קטע קצר מהסיפור שלה, כפי שעולה
לרשת בזמן האחרון, קטע קצר בשפה הקורדית, אנחנו גם נבקש ממך תרגום מקוצר של מה שאנחנו שומעים. הנה. الودرجة هالروها بينك سعدوان زب شفتاتن دسيزلام داتن هجكت كاسبي كيفان هاد بايدة شخورت برن تجريا باينا جريا باينا. מה היא מספרת כאן? זה חלק מפתיחת הקטע שבו היא מספרת על הכניסה של דאעש לקוצ'ו בעצם, לכפר שלה, ועל הסוג של משא ומתן שנוהל עם מוכתר הכפר, שבעצם קיבל את ההבטחה של דאעש שלא יאונה כל רע לתושבים, ולאחר מכן בעצם בגידתם של דאעש, אם אפשר היה בכלל לסמוך עליהם מלכתחילה, וההסעה שלהם מהכפר, החיסול של המבוגרים ושל הגברים לנגד עיניהם של חלק מילדי הכפר. זה הקטע הזה מתוך העדות שלה. כשאתה משוחח איתם, מה הם מבקשים ממך? מה הם מבקשים למשל מהעם בישראל? כי אני יודע שיש להם פניות אלינו לישראלים. מה הדבר שהם הכי זקוקים לו כעת? בעצם הסיפור של היזידים עם ישראל הוא ארוך שנים. הם רואים בישראל איזה מין שותפת גורל. הם רואים בשואה היהודית באירופה בשנות ה-40 איזשהו מין מודל הרבה יותר טראומטי ודרמטי מהמודל שהם חווים, אבל הם רואים איזושהי שותפות ודמיון בין הגורל היהודי לבין הגורל היזידי, של רדיפות אינסופיות, של רדיפות בכל דור ודור. ובעצם מאז האירועים בסינג'אר הם פונים לישראל. אני תרגמתי בעצמי משהו כמו 10 או 15 מאמרים של יזידים שפנו לישראל וביקשו עזרה, הם ביקשו שישראל תקלוט פה פליטים יזידים. זה היה, אני מדבר על הימים הראשונים ממש, על שבועיים 3 הראשונים של האירועים. הם ביקשו שישראל תסייע. היה לנו איזשהו ראיון ברדיו עם סגן מפקד של המיליציה היזידית בסינג'אר שביקש סיוע צבאי פומבי לחלוטין, כולל רשימות קניות. הם ידעו בדיוק מה הם רוצים והם חשבו שישראל תוכל לספק את זה. יש בזה מידה מסוימת של נאיביות, אבל העובדה שהם פונים לישראל מעידה הרבה. כלומר, היא מעידה גם מצד אחד על הנואשות, על חוסר התוחלת של פניות שלהם לכל הגורמים האחרים, שהם כבר רואים בהם כאלה שבגדו בהם בעבר או כאלה שבגדו בהם בזמן אמת. וגם שיקוף לקשר המיוחד הזה, לאחדות הגורל הנורא הזה שהם רואים עם עם ישראל, עם היהודים באופן כללי יותר ורחב יותר. לא פשוט לשמוע מה שעובר על האזור הזה, וכמה שזה קרוב אלינו כאן במזרח התיכון. עידן בריר, דוקטורנט להיסטוריה באוניברסיטת תל אביב, ועמית מחקר בפורום לחשיבה אזורית, מי שעוקב מקרוב, קרוב מאוד אחרי מצבם של היזידים. תודה רבה לך על העדכון הזה, זה חשוב מאוד לשמוע ולהתעדכן במה שקורה שם באזור הזה. תודה, עידן. תודה רבה, ערן, ערב טוב.